עכשיו באוויר קומי יומי תגיד לי מי לא מכיר קומי יומי עם יוני דביר 4-6 זה עולה לאוויר ועכשיו גילי, האיש בעל 1000 הפרצופים מיילים, לא מומלץ לאנשים בעלי לב חלש. אנחנו רוצים לדבר עם ארז, מה את אומרת? כן יורד האח הגדול, אתם בשידור חי בערוץ 2. נא להתנהג בהתאם. שלום ארז, כאן האח הגדול. מה שלומך? שלום האח הגדול, אני רוצה להגיד כמה דברים. יש לי הרבה מועקות על הלב. בזמן האחרון אני מסתכל על עדנה. אני לא מבין באישה הזו. אישה זו אישה שלא מסוכנת ביותר. היא לא מובנה. אני מסתכל לה בעיניים, היא לא מוגדרת. בזמן האחרון גם הכניסו לנו דיירים חדשים לבית, האח הגדול. יש את הבחור הזה שקוראים לו תומר. הוא בחור מאוד מוזר. מצד אחד הוא משדר עיניים לכולם, הוא רוצה את גואל, מצד שני הוא גורם לדנה לשים את היד על שר, מה שבעצם גורם לאיילה להתחרפן ולהשתולל. האח הגדול, רק שנייה. אסי עזר, אני רוקה משימה כרגע ואני מדבר עם הרדיו. אסי, אני רוצה מדים ירוקים בשנת 96. שנת 96 שהיה את הפריצה הגדולה של עיראק. לא שנת 90, שנת 96. ארז. מודל וודסטוק. הלו? מה שלומך ארז? שלום האח הגדול, מה שלומך? ארז, בסדר גמור, אני יודע, לא, זה לא האח הגדול, זה יוני דביר מרדיו כל הים האדום באילת. יוני, אני קורא אותך. רגע, שנייה, ארז, יש לך איזשהו מכשיר שעוזר לך כרגע לשמוע אותנו. כן, חוץ מזה שאני רואה את מה שאתה מדבר על הטלוויזיה, אני גם עוזר כל השכבות חלשות. לא רק חרשים, כל האנשים שיש להם קשיים. למה? כי אני יצירתי. אני בן אדם שיוצר. אני עושה דברים חשובים. רגע, ארז, אני יכול לבקש ממך בקשה? קודם כל, תדע לך שאני וליאת כאן מאוד מאוד אוהבים אותך. אנחנו חושבים שאתה בן אדם מאוד מאוד מוכשר ומצחיק. אני בן זונה? לא, אני ראיתי פה על הפלונטר בן זונה. לא, אתה בן אדם מאוד מאוד מוכשר. כי ראיתי, היא כתבה בן זונה. בסדר, תכתבי מה שהוא אומר. ארז, אני רוצה בבקשה שתיקח לעצמך 20-30 שניות ותיכנס לעצמך ותהיה דרמטי. אני שם לך מוזיקה עצובה, כמו בתוכנית, בבקשה. האח הגדול, אני רוצה להתוודות בכמה דברים. מאז שהייתי בן 8, אני זוכר שאני ארז דנצינגר, הייתי בחור יצירתי, בחור עם נשמה, בחור עם לב. יום אחד פתאום מצאתי את עצמי בן 20 בבית של האח הגדול. זה אכזרי האח הגדול, מה שאתה עושה פה זה אכזרי. אנשים מחיצה, ואני לא יכול לדבר עם החברה שלי, וזה אנרגיות חיוביות, אבל זה אכזרי. והיום כשאני מסתכל על כל החברים בבית, אני רואה את אלירז שהוא זהב, ואני רואה את פוטנה, וואלה אישי פוטנה, וואלה אישי, וזו מילה טובה, וואלה אישי. ואני פתאום רואה את הבחורה הזו שהביא לנו לבית, שהיא קוראת נאצים על חיילים שעוזרים במדינה, משרתים, יהיו בחורה שחוצה את הגדר, וואלה אישי עדנה, וואלה אישי, יש הדחה, ואני ארז דנצינגר, עשיתי את זה, אבא בשמיים, עשיתי את זה, דבר עם אבא שלי בשמיים, דבר איתו, יש לו שידור על חושי. ארז, אתה שומע אותי? אתה רואה מה כתוב לך כרגע? כן, אני רואה שכתבת, אתה אוהב אותי. כן, אנחנו רוצים מאוד להודות לך, אנחנו נדבר איתך עוד הרבה מאוד בזמן הקרוב, בסדר? אני חייב, למה לא מדברים איתי בבית? וואלה אישי, לא מדברים אבל וואלה אישי, אני למדתי פוטה, וואלה אישי. תודה רבה לך, ארז. דרך המילה וואלה אישי, תודה. ביי. ממני אליך, כן. אוהב אותך, גם אני אותך. ממני אליך, ביי. חיבוק גדול, מכנסיים, אלין, חולצה, וואלה אישי, ביי, שלום. ביי, להתראות. קומי יומי עכשיו באוויר קומי יומי תגיד לי מי לא מכיר